מה קורה חברים כאן וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של פורטנייט באטל רויאל. והפעם אנחנו לא ממש נשחק במשחק, מה שאתם רואים עכשיו על המסך זה טריילר של המשחק וגיימפליי של המשחק, אבל לא במחשב, לא באקסבוקס, לא בפלייסטיישן, אלא בטלפון חבר'ה, הולך לצאת פורטנייט לטלפון. מי שעדיין לא שמע על זה, אז אני שמח לבשר לכם שזה אכן המכון, ועכשיו אתם רואים גיימפליי של המשחק. אז איך משיגים את זה? מה זה בכלל? איך זה הולך לעבוד? איך זה הולך לראות? אז כרגע ידוע שהמכשיר היחיד שיכול לעשות את זה, להריץ את המשחק הזה, זה iOS, כל מכשירה iOS 11 ומעלה. איך שזה נראה, זה כרגע נראה כמו ג'ויסטיק פשוט על המסך טלפון שלכם, שאתם נראה תכלס באמת כמו ג'ויסטיק של שהוא פלייסטיישן או אקסבוקס, אני לא בטוח, אני לא ממש משחק בקונסולות האלה, רק במחשב. אז כן חבר'ה, לפי דעתי זה נראה מגניב רצח, זה יכול להיות מעניין. אני, מה שאני יודע, ששחקני מחשב, טלפון, אקסבוקס ופלייסטיישן יוכלו לשחק ביחד בזה, לא יהיה בעיה, אתם גם תוכלו לשחק רק נגד שחקני טלפון, אם לכם קשה נגיד להתמודד נגד שחקני מחשב. לפי דעתי זה הולך להיות די קשה לשלוט בזה, זה נראה ממש בעייתי, אפילו יותר מקונסולה, שגם לפי דעתי קונסולה זה די קשה לשלוט בה, די קשה לשלוט בקונטרולר של הקונסולה. לפי מה שידוע עכשיו, רק מספר אנשים מועט מאוד השיג את האפליקציה הזאת, את המשחק הזה לטלפון שלו. משום מה, הם פתחו הרשמות להורדת המשחק, אבל הם שלחו את זה בכל זאת רק למאוד מספר מצומצם של אנשים, למרות שנרשמתם. נגיד, אני נרשמתי לפני כמעט שבוע, ועדיין לא קיבלתי כלום, אז אני מניח שיש להם כל מיני בעיות, הם בודקים את זה, מבקשים האנשים שכבר קיבלו את זה לבדוק את זה, לעזור להם, ככה אני מניח שזה הולך לעבוד. אני מקווה שבשבועות הקרובים, אני מניח גם שבשבועות הקרובים, הולכים לשחרר את זה לטלפון, לכולם, וכמה חודשים אחר כך יוציאו את זה גם לאנדרואיד. זה הציפיות שלי, זה הציפיות של כולנו אני מניח. אז כן חבר'ה, זה היה סרטון מאוד קצר, מקווה שאהבתם, אם אהבתם תפציצו בלייק, תפציצו בסאב, אם אתם חושבים שזה הולך לעבוד, הפורטנייט בטלפון הזה, תכתבו בתגובות. אם אתם חושבים ששחקני המחשב והקונסולות הולכים לקרוא אותם, תכתבו גם את זה. אז אנחנו נתראה פעם הבאה. יאללה, ביי.